יש לי כאן דף עם חוויות מצ'כיה, ותראו, כשאני מטייל על הדף עצמו, אז כל פעם שאני עומד על אחד האייקונים הקטנים, למטה מופיע תמונה מוגדלת של אותו אייקון. איך אנחנו יכולים לעשות פעולה שכזאת? אז זה בדיוק הסרטון הבא בתור. בואו נראה איך עושים פעולה שכזאת. אז תראו, קודם כל נתחיל בתמונה הגדולה. אנחנו נכנסנו למצב של טפסים, ואני הולך כאן לכפתור הזה של ה-OK. מסמן את כל התמונה ומסתיר קצת את האזור שהקצבתי לו, טיפונת. נכנס פנימה להגדרותיו, אני יכול לקרוא לזה 1, כשם הכפתור הראשון. נתחיל, האייקון הזה, האייקון של מראה, אני אצבע אותו במילוי לבן כדי שיסתיר את מה שיש כאן. נלך לאפשרויות. נגיד שאני רוצה שהאייקון יהיה רק סמל, אבל המילוי של הסמל כאן תהיה אותה תמונה מספר 1, והתמונה חייבת להיות בקובץ PDF, לא JPEG ולא כלום. הנה כאן תמונה מספר 1, אותה תמונה בדיוק, תראו כאן, זה תמונה מספר 1, אותה תמונה בדיוק, זו אותה תמונה רק שקטנתי אותה משמעותית, ואתם רואים כאן באמת את היחסים בין התמונה הקטנה לתמונה הגדולה. אז אנחנו אמרנו תמונה מספר 1, ויפה, אישור. עכשיו יש סיכוי שהתמונה, את רואה, לא ממלאת את זה לגמרי. אז אני כאן, במתקדם, אני מנפח אותה. אם התמונה קטנה מדי, תתאים אותה לגבולות. שמתם לב? דבר אחרון, אני לא רוצה לראות אותה, רק שאני קורא לה. יש כאן איזה מין גורם שיגרום לה להופיע. אז כאן הטופס עצמו יהיה מוסתר. כשיקראו לו, הוא יבוא וסגור. אוקיי, עכשיו צריכים לקרוא לו לטריגר. האמת היא דבר מאוד דומה, אני מאוד אוהב בתוכנת הפאורפוינט, זה נקרא גורמים. את אותו רעיון פחות או יותר. אתם מוזמנים לעיין בפרק המתאים בדיסק של הפאורפוינט. אוקיי, ואני כאן עושה את אותו דבר עם כאן עם האייקון עצמו. יפה, אני מתכנן שפחות או יותר יכנסו כאן 4 אייקונים. אנחנו נקרא לו, הלחצן הזה, 1-1. כשם התמונה שעשינו. שלבים אותם, כמו מקודם, מראה הולכים לבן. אחר כך עוברים לאפשרויות, אמרנו סמל בלבד. איזה סמל? אני בוחר כאן בעיון את ה-1-1 ההוא, קטן, קטן אחד. אני מנפח אותו לכל הגודל, אז כאן במתקדם אני אומר, אם הוא קטן מדי, תתאים אותו. התנפח, התנפח. יפה. ועכשיו למעשה, הכל טוב. מה הוא יעשה אותו כפתור? מה שהוא יעשה, הפעולות שלו, זה כאן. ברגע שאתה נכנס עם העכבר אליו, רק עומד מעליו, ככה, נכנס עם העכבר אליו, תיכנס לאפשרות של הצג הסתר שדה, איזה, וכאן יש את 1 ו-1-1. אנחנו, 1 זה הגדול. אז תציג אותו. ועוד פעם, אם אני יוצא עם העכבר, גמרתי. נכנסתי, אני רואה, אבל יצאתי. עוד פעם מצג הסתר. והפעם, הסתר את 1. ואשר. חבר'ה, we have a winner. בואו נעשה סגור. ובואו נראה אם זה עובד. כרגע לא רואים את ההוא, כי זה מוסתר. אני רק עומד. הופ, הוא מוצג. אני יוצא. הוא מוסתר. אהבתם? טוב. בואו נעשה את זה עוד פעם. פעם שנייה. פעם שנייה אנחנו לוקחים עוד פעם את ה-OK. באים לכאן, מסמנים את הריבוע הזה, ככה. מה נותנים לו שם? הפעם יהיה 2. זה הגדול. 2. נלך למראה, נצבע אותו בלבן. נלך לאפשרויות. נגיד לו, אנחנו רוצים סמל. איזה סמל? נבחר כאן את 2. ופתח. אישור, מכיוון שהוא לא לכל הגודל, אז אנחנו מותחים אותו. במתקדם, אומרים לו כאן, הסמל קטן מדי, תתאים אותו לגבולות. הגדיל אותו. הדבר הבא, אני רוצה שהוא יהיה מוסתר, לא רוצה שיראו אותו. אז באפשרות כללי, אומרים לו כאן, מוסתר.
איתו סיימנו. עכשיו עוברים לקטנצ'יק. אנחנו ניקח עוד פעם, וניקח מכאן לכאן, אותו גודל פחות או יותר. נקרא לו 2-2, כל המאפיינים. עוד פעם, המראה לבן. המילוי, אמרנו, רק סמל. איזה סמל? הסמל זה 2 קטן. אישור, מכיוון שהוא לא לכל הגודל, אנחנו במתקדם, אנחנו מנפחים אותו כאן. אם הוא קטן מדי, תתאים אותו לגבולות. עשינו. דבר עכשיו, צריכים לתת לו את הטריגר, את הפעולות. אז הנה כאן פעולות. אמרנו, אם אתה נכנס עם העכבר, הצג הסתר את הצג את 2. ואם אתה יוצא עם העכבר, הצג הסתר, הפעם הסתר את 2. בוא נקבל לטוב. אנחנו בודקים עוד פעם צוגה מקדימה. תראה לי את התמונה הזאת, איזה יופי. תראה לי את זאת, איזה יופי. וכך אנחנו יכולים כאן, האמת, הפרופורציות לא יצאו טובות. כאן רואים שהתמונה היא הרבה יותר רחבה וכאן חתכתי אותה. אז זה כבר עניין אחר, תחשבו על זה שאתם מתכננים את התמונות. גם כאן רואים רק את הילדים במרכז, לא את כל התמונה ממש.